היי, שמי גולן תורג'מן, יש לי סטודיו לעיצוב גרפי. פתחתי את הסטודיו לפני 3 שנים בערך, והכרתי את ארז תוך כדי עבודה ותוך כדי המלצות עם צלם שעברתי איתו בעבר. והוא המליץ לי, הוא אמר לי, תקשיב לי, יש לי מישהו מדהים, אני קורא לו הקוסם, ארז פדלון. ואני זוכר בשיחות הראשונות, אמרתי לו, תקשיב לי, ארז, אני מוכשר, אני באמת מוכשר, אני באמת, יש לי יחס טוב עם אנשים, אבל אני מפחד ממספרים, ובדרך כלל מעצבים, הם טובים בעיצוב, אבל הם לא טובים בשיווק, הם לא טובים בשיווק והם לא טובים בלנהל כאילו כספים. ובאתי באמת לארז נקודתית לפתור את העניין הזה של לנהל עסק, ללמוד מה זה עסק, ללמוד מה זה תזרים מזומנים, ללמוד מה זה מספרים, ללמוד איך לנהל את העסק. וארז פשוט היה, הוא פשוט עזר לי, וברמות של פשוט ניהלנו, עשינו על יבש תהליכי עבודה של הסטודיו. תהליך מפתיחת, קודם כל הוא לימד אותי מה זה תזרים מזומנים, מה זה כסף, כאילו, מה זה גילום שעה, איך לגלם שעה, איך לתמחר, איך זה. והוא פשוט לימד אותי את כל התהליכים, והוא היה תמיד פה מאחורה. ממש, כאילו, בכל התהליך, אני לא יודע, היום, כשאני חושב על איך עשיתי את זה, אני לא יודע איך עשיתי את זה. זה כאילו, יש את המצבים האלה שאתה עושה דברים בחיים, וכשאתה מגיע אליהם אתה אומר, בוא'נה, מאיפה היו לי את הכוחות האלה לעשות את זה? ואחד הסורסים האלה של הכוח זה היה ארז. הוא פשוט ידע תוך כדי תהליך לנטרל פחדים שלי בצורה מטורפת. אם זה היה בהתחלה שאמרתי לו, אני אתחיל בבית, בקטן, ונראה איך הולך לי, וארז אמר לי, תקשיב לי, אני מהרעיון הראשון שלך, מאמין בך, ואתה נולדת לגדולות, וכאילו, להישאר בבית זה לא אתה. וזה היה הרגע שאמרתי, אותו אני צריך. כאילו, זה בדיוק הבן אדם שמנטרל לי את הפחדים, ונותן לי ביטחון, ונותן לי ממש אומץ לצאת לדרך. אני זוכר שבתהליך עצמו גם היה לי מאוד נעים לשתף את ארז, הוא מדבר אליך בגובה העיניים וממש נותן לך לגיטימציה לכל הפחדים שלך, ושזה בסדר, ונותן לך דוגמאות מפה ונותן לך דוגמאות משם, ושכולנו אותו דבר וכולנו בני אדם וכולנו חווים את אותו דבר. אני לא אשכח את המשימה הראשונה, והוא היה אכזרי במשימות, הוא לא היה מוותר על משימות, כאילו. אבל אני לא אשכח את המשימה הראשונה שלנו ביחד, שהוא כתב לי, הוא אמר לי, אני רוצה שתכתוב לי מכתב, שאתה כותב לי מכתב עתידי, אחרי שנה שהעסק פועל, ואתה כותב לי מכתב, ארז היקר. ואני זוכר שירדתי לים, וישבתי מול הים, וכתבתי לארז מכתב, ותוך כדי המכתב הבנתי מה הוא עושה, כאילו, הוא פשוט, תוך כדי הכתיבה של המכתב, הוא פשוט בנה לי את החזון שלי. והמכתב התחיל כזה, ארז היקר, אני שנה אחרי פתיחת הסטודיו, אני בא בבוקר, יש לי עובדת, אני לא מודע כלכלית יותר, כל החלומות של כל בן אדם שפותח עסק. ואכן המכתב החזון שלי הגשים את עצמו. ממש, כאילו, אחד לאחד, לפי המכתב, כל מה שכתבתי פשוט קרה, כאילו, אחרי שנה, במכתב עוד כתבתי שתוך שנה יהיה לי אוטו חדש, תוך שנה תהיה לי עובדת חדשה וכמה פרילנסרים, ובתוך שנה אני לא אצטרך לקום ב8 בבוקר, אני אוכל להגיע ב9 בבוקר אחרי ספורט בים, כאילו, ולאט לאט זה קרה, כאילו, אני זוכר שהתקשרתי לארז, כל נקודה שקרתה לאורך כל הדרך, התקשרתי לארז ואמרתי לו, ארז, עברה שנה, קניתי אוטו, חדש, זה היה החלום שלי. כיום העסק שלי פורח, עובד ממש יפה. אני עובד היום עם עובדת אחת ועם פרילנסרים, אני מרגיש כמו מנצח בתזמורת, אני המעצב הראשי שעובד פה,
ויש לי פרילנסרים שעובדים בבית, שעושים לי את העבודות הביצוע יותר. אני יכול להגיד שלמדתי מארז משהו אחד מאוד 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 חשוב, שהוא לימד אותי במהלך השיעורים, שאם עושים את הדברים כמו שצריך, ומדויקים ומסודרים, ולא מפספסים ולא מעגלים פינות, זה עובד. החלום שלי זה כל בוקר לפתוח את העסק ולחייך שזה שלי. ועד היום אני פותח את העסק, ואפילו היום פתחתי את העסק ואמרתי, וואו, זה הבייבי שלי, איזה כיף, ממש כיף.